בואו איתי לסדר את החדר החדש שלי. טוב, אז לא התקנתי אתכם כי באמת אני ככה חסרת אחריות, אבל אני משנה את כל החדר. קודם כל זה הארון השיתוקי והנדיר שלי, ווואו. מהאלה מי שעוקב באינסטגרם כבר יודע. קיצר, נשאר לי לסדר את זה, אז תצטרפו. וגם עשיתי היום מילוי, קלטו איזה נדיר, תגיבו מה דעתכם. טוב, מתחילה פה בוויקטוריה, אולי אחרי זה אני אזיז. איזה ASMR דפקתי לכם פה, תודו. טוב, עדכון קצר. זה כבר פה מתחיל לקבל צורה, נראה כמו חיילים. פה אני עושה לי פינת טיפוח כזה, אני צריכה עוד לחשוב מה אני שמה. פה בקשר לאיפור אני חייבת ארגוניות, שזה יהיה לי יותר מסודר, תכתבו לי אם אתם יודעים איפה אפשר להשיג. פה זה בית מרקחת, פתחתי. ממי מהיסטוריה להיסטריה. וקלטו איזה נדיר יצא. שמתי פה כזה ככה לבינתיים, ופה את כל המברשות והטומאה. וקלטו מגרה ראשונה. טוב, מראה לכם את המגירות במהירות הבזק, כי לא נשאר לי זמן. קיצר, תגיבו אם להמשיך בעדכונים לגבי החדר.